שלום, ברוכים הבאים לסטודיו שלי, שמי דרור מעיין. אני צלם, אני צייר, אני אמן הדפס. ובשנים האחרונות אני מתעסק בתחום מאוד מאוד מעניין, לא כל כך נפוץ בעולם הצילום, והוא טכנולוגיות צילומיות של המאה ה-19. אני משתמש בציוד מקורי, אותנטי, מצלמות בנות 100, 120, 140 פלוס שנה, ואני מצלם בסטודיו הזה שלי את התחום הזה שנקרא לוח רטוב או קולודיון רטוב, והצילומים האלה נעשים על לוח זכוכית או על לוח מתכת, ומשתמשים בחומר שנקרא קולודיון, בדיוק כמו שעשו לפני 150 שנה. כפי שאמרתי, אני לא רק צלם מקצועי כבר הרבה שנים, ולא רק מתעסק בשנים האחרונות בצילום של המאה ה-19, אני בעצם התחלתי כצייר. אז הסטודיו הזה הוא בעצם סטודיו שמכיל את כל הדברים, ציור, הדפס. אתם תלוו אותי, אנחנו נהפוך אותו לחדר חושך ונעשה את התהליך של הכנה של פלייט זכוכית, חשיפה, צילום, חזרה לכאן, פיתוח. מה שאנחנו הולכים לעשות זה להכין פלטה מזכוכית, לצפות אותה בקולודיון, להכניס אותה לתוך אמבטיה של מלחי כסף, להכניס אותה לתוך הפלייט הולדר, ולחשוף אותה, לצלם בעצם בחוץ, לחזור ולפתח. אנחנו עוברים לשלב הבא, והוא הדפסה אנלוגית מתוך הנגטיב שצילמתי. אנחנו הולכים בעצם לפתח במגדל הזה, מגדל של אומגה, שהייתי צריך להתאים אותו לפלטות מזכוכית. נגטיב מזכוכית שצולם בטכנולוגיה של קולודיון רטוב במצלמה בת 120 פלוס שנה. פיתחתי אותו על נייר, ובסופו של דבר אני גם מצייר על הנייר עצמו, תהליך ידני, אנלוגי, כיף גדול. אני מקווה שנהנתם.